היום סיימנו שיפוט בתחרות ראשונה מסוגה לתכנון חדרי הצוערים בבה"ד 1. בתחרות השתתפו 10 הצעות יפות מאוד שהוקדשו להם מחשבה רבה ותכנון. ההצעה הזוכה מגלמת חדשנות, הסתכלות אחרת על סביבת הפיקוד, טיפוח כוח אדם, חידוש החדרים של דור העתיד. אנחנו בעצם חותמים תחרות של בחירת חדר בעיצוב חדש לשדרג את החדרים של צוערי בה"ד 1 שדורשים כרגע שדרוג בהסתכלות יובל קדימה, לאפשר לאלפי צוערים בשנה שמגיעים לבה"ד 1 סביבת הכשרה שתעודד יצירתיות, חדשנות ותאפשר להם מרחב למידה, מרחב התפתחות, מרחב לעיצוב כדור הקצינים הבא של צבא הגנה לישראל. האתגר הגדול שעמד בפני המשתתפים בתחרות הזאת היום היה הניצול המיטבי של חלל שהוא מאוד מאוד מצומצם, 21 מטר מרובע, שאמור לשמש 6 צוערים, גם עבור חללי שינה וגם עבור חללי לימוד, שכוללים גם לימוד יחידני וגם לימוד משותף. הצעות הציגו קשת רחבה של פתרונות עם חשיבה מאוד מאוד יצירתית והביאו לידי ביטוי את העקרונות המנחים שפרסמנו.